כדי לדבג קוד שאנו כותבים בסקריפט ללינוקס, יש לרשום bash מינוס x ואת השם של הקובץ שבתוכו יש קוד בסקריפט, בבאש סקריפט למערכת הפעלה לינוקס. התוצאה תהיה ביצוע של כל אחת מהשורות על פי הסדר, ואנחנו נוכל לראות את השורות המתבצעות על המסך. בואו נערוך מעט שינויים ב-mynumbers.ch כדי שהדיבוג יהיה קצת יותר מעניין. נרשום echo simple calculations, זה פלט אחד, נרשום echo we love Linux ונרשום, או אתם יודעים מה, בואו פשוט נרשום פה comment. simple demo for calculations, או אם אתם רוצים for simple mathematical calculations. בואו נצא מהקובץ ונדבק פעם נוספת, וכמו שאתם יכולים לראות אנחנו רואים שורה שורה את האפקט שלה, את מה שהיא מבצעת, כך שאם באחת השורות תהיה שגיאה, אנחנו נוכל לראות את השורות שהתבצעו בהצלחה עד לאותה שורה שבה יש שגיאה. בואו נדגים זאת, בואו נחזור לאדיטור ונוסיף קוד שבעצם יגרום לשגיאה. נדבק פעם נוספת וכמו שאתם רואים אנחנו יכולים לראות שורה שורה מה בדיוק קרה ולהבין בעצם מה התפספס.